Măi, ai dat o avere de bani și în afară de asta, dacă mergeai pe Allenby, la prăvălia care ți-am recomandat, să se mulți. Szépen, Gabi, akkor mindig azt mondta, hogy köszönöm. Évesen elhagyják már. Nekem is van egy fiam, és van egy 14 éves kislányom. Скажи, пожалуйста, у нас хватает материалов в завтрашний номер газеты. Что у тебя осталось еще сделать? То вы macie swoje takie powiedzonka. A jak pan w ogóle późno przychodzi i przedłuża nam pracę, siedzimy tutaj do dziewiątej, do dziesiątej, nie możemy skończyć. A Natalia te la arabi tam, a strasza, kutry madrasa, wie Natalia bardzo arabi. Ihre Kinder, ihr Sohn? Mein Sohn arbeitet in einer Fabrik, hat eine Wohnung Herzliya, arbeitet, hat ein Auto. Sinu imunim, kol aurech, beze giv'a, kor imim. Die größte Teile kennen überhaupt nicht kein Jiddisch. Das ist ein Sprach, was sendig. La realización de otro bolo de la, en la línea Cairo, la construcción de un camino o una nueva línea de tren entre Israel y Egipto sobre el interior. Yo soy una servidora en una casa y soy muy enhuercada al caminar. Los rayos de mis ojos son como brasas y tengo en cada cara un lunar. Ay, aham de los siervos, tengo un viejo, es padre de mi maestro, ya lo cansé. Yo paso y lo provoco por el espejo, él me hace del hoyo y me dice así. Florida, trae me a perder mi alma. Florida, sin que vea la maguana. Florida, aún ya pasó mi tiempo, el tambuco de tu cuerpo me rende la panza de amigos, vuzesuto hatimatova y años largos que tengas. Amén. Ya sabes que después de Sukkot va a empezar a escribir por el Tiyul. Nos vamos a ir al Zafón, a Rosh Hanikra. Bravo. Ahora, por Sukkot vamos a estar abiertos solo mediodía. Y después de Sukkot vamos a empezar regular, como siempre, tres veces a la semana la comida. Y como veníamos siempre, vamos a empezar llené el itamlut, llené la shastra, todo como estaba antes. Ahora, si tienes alguna sheila, me puedes demandar. אנחנו נמצאים ביפו, במועדון קשישים, מועדון של דוברי יהודית ספרדית הקרויה ספניולית, ג'ודזמו או לדינו. זו השפה שדיברו היהודים מגורשי ספרד בקהילותיהם השונות, מבלגרד שבמזרח ועד פס שבמערב, מהמבורג ועד איזמיר וכמובן ירושלים. האם קשישים אלה הם אחרוני דוברי ספניולית בעולם? Queridos amigos, queridas amigas, en primer lugar quiero deciros cuánto estamos contentos de ver que vinisteis a este encuentro tan muchos y os vamos a rogar esta tarde de hacer un esfuerzo y de acordaros, de cantarnos todo lo que os acordáis y esto por dos razones. En primer lugar porque queremos guardar, conservar todo este hermoso folclore nuestro que no se pierda. Según lo sabéis, muchos ya están olvidando. Tenemos también la esperanza que muchas de estas cantigas que estamos registrando tornarán a ser cantadas no solo por los que la cantan ahora, por los clubes de pensionarios, en las casas, sino que por nuestra joven generación también, por los mancebos, por nuestros hijos. En primer lugar, vos voy a rogar de acordaros las cantigas que cantabas en casa cuando vos acogías, las romanzas, las cantigas de amor, cantigas de boda, todo lo que vos acordás en este campo. Estaba un día Caterina asentadica en el balcón
metió los pies en la frescura, mirando las aguas correr. Por ahí pasaba un soldado a la gorre, obre la espada lleva, zapatitis a la inglés. Este hombre que usted dice, hace un mes que él murió, me dejó escrito testamento, que nos casemos los dos. השפה שבה גדלתי הייתה לדינו. וזו הייתה שפה של השכונה כולה. עלינו לירושלים ופגשנו קודם כל ביצחק נבון, נשיא המדינה, יליד ירושלים. מילדות ועד זקנה וסיבה. ובשפה זו ביטאו אנשים את השמחה ואת היגון, את החתונה ואת העצב. שפה חיה מאוד, שהייתה מלווה תמיד גם בהרבה מאוד שירה. עולם שלם שהיה כולו מרוכז רק בשפה הזאת. בילדותי השפות היו מעורבות, זאת אומרת יהודים, ספרדים ידעו לדבר יידיש, אמי ידע לדבר יידיש. אשכנזים בעיר עתיקה דיברו לדינו, ערבים דיברו את שתי השפות. עד היום אתה יכול למצוא ערבים בעיר עתיקה שיודעים לדבר לדינו ויידיש. בתפילה בבית הכנסת אצלנו זו הייתה שפה עברית, פה ושם היו נכנסים כמה קטעים בלדינו. אני זוכר אחרי ברכת המזון שהיינו אומרים בעברית, אז אמא הייתה אומרת איזה ברכת מזון מקוצרת בלדינו. יקומימוס יביבימוס ילדיו ברוך הוא בנדשימוס כימוס דיו פמפרה קומר אוה פרבבר פניוס פרבסטיר אניוס מוצ'וס פרזר מצוות עם מעצים טובים. פדרי גרנדה, קומנדל צ'יקו, סיגונס דה מנסטר, סיימפרי מיז'ור, נונקה פיור, ברוך אדוני יום יום. אז תפילת הודיה לאל שנתן לנו שנים ולבוש ומזון. משפחת שיניו פרץ ירושלים, ארבעה דורות בארץ, שורשיה בספרד של המאה ה-13. ב-1492 גורשו היהודים מספרד הנוצרית ומצאו מקלט בעיקר ברחבי האימפריה העותומנית. הם נטלו עמם את מטלטליהם ואת שפתם, ספרדית של סוף ימי הביניים. כיום מדברים בה רק יהודים. את קסטיליה ואראגון, אלפי יהודים מוצאים את מותם, ואלפי אחרים ממירים את דתם, אם מאונס, אם מתוך למראית עין, כדי להימלט מהגזרות. המשפחה התגלגלה כנראה דרך צרפת, שם אחד מבני המשפחה נמלט בערך באמצע המאה ה-15, ומשם הגיע כעבור שנים לסלוניקי, ומאז המשפחה נמצאת בסלוניקי ברציפות, בקהל אראגון, שייך לקהל אראגון. ב-1840 עולה אחד מבני המשפחה, חכם יעקב צ'יניו, לארץ ישראל, לחברון. הוא משמש כאן, הוא היה חכם, רב, וכל האנשים הנושאים היום את השם הזה, לרבות משפחת אמי, הם צאצאים ישירים של אותו אדם, של חכם יעקב צ'יניו. מאין הספניולית שלך? אני אינני מדבר ספניולית, אני אינני משתמש בה בחיי יום-יום, אבל אני יודע, ספגתי אותה מן הבית, מסבתא, מאימא, למדתי את השירים, את הנעימות, את הרומנסות, שמעתי את הפתגמים, את הסיפורים, בעיקר מפי אמי. בדרך כלל אומרים שאת הרומנסות שרים בתור שירי הערס, אבל את השיר הזה אני זוכר כשיר שהיה מושר לי, שהיה מרגיז אותי. כן? כן, כשהייתי כילד, השיער שלי היה מצמח, גדל פרא, והגיעה השעה ללכת אל הספה. אהה, הייתי קורא לך פפזיקו. זהו, פפזיקו. טני, טני, פפזיקו. נכון, ואלה שורות, הלקוחות מרומנסה. נכון, נכון. זה עזר לקבוע אותה בזיכרוני. מעניין שאתה זוכר את זה. פרז דמה זוונה למיסה, פורזה לאורסיון, את רמדיו למי אספוזה, תלס דמי קורסון, מי אמו. סיו יבא סורי סיו, יונג'י בוי דלתה נסיון, קמיזה דה הולנדה יבא,
סיר מי פרלקה וסון מי אמור. סיו יבא סוברי סיו, יונג'י בוי דלתה נסיון. אנו נמצאים בדרום תל אביב, ברחוב לוינסקי. אנו מתאים אוזן, מבקשים לשמוע את צלילי השפה מבעד לצפירת המכוניות. מדברת, אבל יותר עברית. עם הילדים עברית בבית, אבל הם מבינים את השפה. הם מבינים ספיינולית? כן, הם מבינים, אבל מעדיפים לדבר עברית. מאיפה? אני מיוון. מאיפה? מסלוניקי. סלוניקי גם. גם בעלך מסלוניקי. זאת אומרת, הוא גם מיוגוסלביה. מסקופיה. מסקופיה, מתי עלית ארצה? 32. ודיברת לדינו בבית? עם ההורים שלי הייתי מדבר לדינו. ספיינולית ויוגוסלבית. יוגוסלבית וספרדית. ספרדית ועברית. ספרדית אתה משווה ספיינולית? ספיינולית. ומאין אתה יודע ספיינולית? שפת האם, שפת הבית. שפת הבית? אתה יליד הארץ? כן, אני צבא. זאת אומרת, אתה מדבר ספיינולית עם הוריך ועם הקליינטים? כן. כן. בבית לא כל כך כמו שעם הקליינטים. כן. איזה קליינטים? מאיפה? בדרך כלל, טורקיה, יוון. בולגרים? בולגרים גם. יוגוסלביה? אין הרבה פה בארץ יוגוסלבים, יש לי אבל מעט. אבל בולגרים יש? בולגרים כן, יש. תגיד, יש שלט שם כתוב באותיות עבריות, מה זה אומר שם? זה פתגם. Cuando el Dios está contigo, no te espantes de tu enemigo. זאת אומרת, כשאלוהים איתך, אל תפחד מהאויבים שלך. תפחד מהחברים שלך. זה מי שסבל, זה מי שעבר הרבה בחיים שלו, אז זה משמעותי ביותר, הפתגם הזה. גם בבולגריה מדברים לדינו. אתה בולגרי? נולדתי שם. נולדת בבולגריה? כן. וכמה היית כשעלית ארצה? 5 חודשים. ומתי התחתנתי עם הבת של מר רפאל? לפני 9 שנים ומשהו. יש ילדים? יש, 2 ואחד בדרך. אתה מדבר ספניולית עם הילדים? לא, עם הילדים אני לא מדבר ספניולית. זו השפה שאני מדבר עם אשתי בכדי שהם לא יבינו. כשנכנסתי לחנות לא ידעתי אפילו מילה אחת בלדינו, ובתוך זה שלא הייתה לי ברירה, ואנשים היו באים ומדברים בשפה ולא יכולתי להבין אותם, במשך הזמן למדתי, והיום אני מדבר, אפשר להגיד, שוטפת. נולדתי בסלוניק, אני מדבר עם האבא שלי בספרדית, מבין אותו ביוונית, ועובד פה בארץ כ... סבל גם, ומתפרנסים. יש לי 2 ילדים, מדבר איתם בעברית, עם אשתי קצת בספרדית, וכך אנחנו מסתדרים בארץ. ספרדית אתה מתכוון ספניולית? ספרדית אני מתכוון לספניולית. שמי אקוניס עניהו, נולדתי ביוון בשנת 46, אחרי מלחמת העולם השנייה. ההורים שלי היו במחנות ההשמדה בגרמניה, ובשנת 46 עליתי לארץ עם ההורים, ואנחנו מדברים בבית ספניולית. בספניולית. ויש לי הבנים גם כן נולדו פה כולם, ואני מדבר גם בספניולית וגם בעברית. אני לא רוצה שישכחו את השפה הספניולית. ספניולית. ספניולית. כן. עם הילדים? עם הנכדים, עם הילדים. קצת ספניולית, קצת עברית, אתה מבין? וקצת בטורקית, עם האשתי. אספניולו. בבית האספניולו וקצת עברית. חצי וחצי. בבית אני מדבר רק עברית, ועם ההורים אני מדבר ספניולית. איפה ההורים שלך? האמא מיוון ואבא מטורקיה. כשבאתי ארצה ממחנות המוות, לא היה לנו כלום. שום דבר. לא היה ממה להתחיל. הדבר היחידי שמצאתי, זה מצאתי אקורדיון אחד ביוון, ובאנו לארץ ב-46. מכרתי את האקורדיון, שזה היה יקר בשבילי, כמו שתראו אתם בערב,
וקליתי תלת אופנוע. ואת עם התלת אופנוע אני גאה, ועשיתי את החנות עם הרבה הרבה סבל וכבוד, והילדים גדלו ועוזרים לי, והגענו למה שהגענו. בארץ חיים כ-80 אלף דוברי ספניולית, הממשיכים לשמור על מסגרת הקהילה אותה הביאו מארץ המוצא. הם נוהגים להיפגש בתקסים. השפה השלטת היא ספניולית, שפה הקשורה תמיד בשירה. אט אט מחליפה אותה העברית. כאן טקס ברית מילה לפי נוסח יוון. ברוך אתה אדוני, ברוך אתה אדוני אלוהי מלך העולם, אשר קידשנו, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו, וציוונו להכניסו, להכניסו בבריתו, בבריתו של אברהם אבינו. אלוהינו ולעמוד מקיים אל העיר הזה להביא ולמו ויקרא שמו בישראל ברוך אלי מלך בן יהודה, וכן יהי רצון ונאמר. הילד הזה לאביו ולאמו, ויקרא שמו בישראל ברוך אלימלך בן יהודה, בנם של דבורה לבית ליבוביץ' ואלימלך ברוך, כן יהי רצון. כל יום בשעה 17:00, לאחר שעות העבודה, אפשר למצוא ברחוב לוינסקי 68, קבוצת אנשים במועדון ניצולי מחנות ההשמדה, יוון. האווירה והלך הרוח מזכירים ערים לחופי יוון או איטליה. אבל ידרך. אבל, אבל לידה. פינטה. הפוטוגרפיה המזרמה עוצה. אבל, פינטה. אבל, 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 יופר לא בקאפו. כמטריך. סלוניקי לא הייתה סתם עיר בעלת רוב יהודי. זאת הייתה ממלכה יהודית בזעיר אנפין ששכנה בצפון יוון. בשבת היה נמלה הסוען נסגר על פי ההלכה. כיאה לעיר נמל בינלאומית, נשמעו בה שפות רבות, אך השפה שבה התנהל הנמל הייתה ספניולית. ב-1940 נכבשה יוון על ידי הנאצים. יהודיה הובלו להשמדה. העשן שהתאמר מארובות אושוויץ הביא לא רק לחורבנה של יהדות מזרח אירופה, אלא גם לחורבנה של תרבות ספניולית שפרחה לחופי הים התיכון. בחלי רכוש בטא. מי יוון לקחו אותנו מבחלי רכוש? באושוויץ. כן. יצאתי לך, שהיה לי קצת מזל. פה זה, אצלנו זה היה רק על מזל. על מזל וקצת לגנוב. דבר שאולי לקחו אותנו אחר כך לדחו. לדחו. לדחו, כן. בדחו השתחררנו, זאת אומרת, בסביבות דחו. אתה יצאת חי וקיים, עוזות למה?
הודות לרנות שלנו ומזל. אחרי תקופה שעבדנו במינכן, בתוך העיר, כל מיני עבודות פרך, הגיע הזמן שהיו צריכים לסגת, והטרנספורט הזה, זה אנחנו היינו בערך איזה 18,000 איש. חברים עוד מהבית ספר. גם ילדים, יש לנו אותה סדרה, ביחד. יש לנו אותה סדרה, אנחנו באותו מספר. אז זה מלווה אותנו כל הזמן, עד הרגע הזה. אנחנו באותו... במקרה, זה צירוף מקרי, כשאתה רוצה לקראת לזה. בסלוניקי. בסלוניקי עד בארץ. בגרמניה, ועד הרגע הזה. מה זה אומר, יש לכם אותו המספר? אותה סדרה. אצלי יש לי 109,760, אצלו 109,460. Hermosa y santa, cuánto tú sos deseada, alemanta y tu sol la canta, paz y amor de dentro al corazón. ונלקחתי מיירונים במחנה השמדה בירגנאו. כרגיל לקחו אותנו במחנות בקרנטינה, היה לגר לפני הלגר עבודה. שם היינו חודש, ונודע לנו שכל היתר המשפחה שלנו, המשפחות נשרפו, שרפו אותנו. אחרי חודש היינו בקרנטינה, החליטו הגרמנים כנראה להיות ולא היה מקום במחנות עבודה, גם אותנו לשרוף. היינו איזה 400-450 איש, טובים לעבודה, צעירים וכל. נתנו לנו מגבת, סבון וזה, ואנחנו ידענו שאנחנו הולכים לקראת השריפה במחנות. הביאו אותנו למחנות לקרמטוריום, היינו
בגן של הקרמטוריום, חיכינו שניכנס בפנים. פתאום יוצאים ארבעה גרמנים, ארבעה חמישה גרמנים, אחד היה לו קיטרה ביד ואחד כינור. אני לא יודע, בא לי נבואה מהאלוהים בראש באותו רגע, קפצתי לאחרי עלינו, הגרמני, ואמרתי לו, תראה, אני שר, ידעתי כמה מילים בגרמנית, אם אתה רוצה שאני אשיר משהו, לבין קיטרה, זינגן, ליבן זינגן, אז הוא הלך ואמר לגרמנים, להם מה אכפת, עוד רבע שעה, עוד חצי שעה שיספו אותנו, קראו אותי על ידם, שאלו אותי דוזינגס, יא, איזינגן. לקחת את הקיטרה ביד, אמרתי, קאפ קמרד, שפילן ויולין. אני יודעת גרמנית טוב. קראתי חבר שהוא היה מנגן, היה מוזיקאי טוב, כנר, הוא בא לידי, אמרתי לו בגרמנית, תראה, תנגן, עד שתיפול מרגליים, ואני אשיר. התחלנו לנגן ולשיר, ואני שרתי יפה, הייתי יותר צעיר, היה לי קול יפה, ואני ידעתי מה לשיר. שרתי להם שירים שאפילו בגרמנית, והם נהנו מזה. אני שרתי אולי, לא יודע, שעה, לא יודע, הרבה זמן, והם לא שכחו בכלל מהמטרה שלהם. בינתיים, באותו הרגע שאני הייתי שר, מופיע אחד גרמני אחר עם אופנוע, ואמר להם משהו, כנראה שבאותו הרגע הגיע בינתיים איזה טרספורט מטרניסטר, לא יודע מאיפה, ושם היו שכנים וילדים שהיו צריכים לשרוף אותם לפנינו, יותר חשוב. אז פונה אליי הגרמני, הראש שלהם, שהיה, אומר לי, חבן זיגליק, יש לכם מזל, הבנתי את המילה, ואומר לכולם, שמה גבן זיגליק סיגרט, וכולם נותנים לי הסיגריות שלי, לי, אני רוצה את הכובע לקחת את הסיגר, וצוריק ללאגר. אז החזיר אותנו למחנה עבודה. זו הייתה הצלה הראשונה שלי, ונוסף לזה, ניצלו כל אלו שחיים היום, אני חושב, והם יודעים את זה. בכל מחנה שהייתי מגיע, אני הייתי שר. זה הדבר הראשון, זה היה מציל אותי. בקיצור, ניצלתי מהשירה, אני חייב את החיים שלי בשירה. ואני זוכר תמיד, ואני שר תמיד, ואני לא אפסיק לשיר כל החיים שלי. זה אני לא יודע. עצרנו והקשבנו לעדויות. לא יכולנו אחרת. ז'אקו ניצל והציל אחרים בזכות מופעי ראווה בזירת האגרוף. במכה שני בקות, דין, נוקאוט. כ-46 אלף מיהודי יוון הובלו בטרנספורטים למזרח אירופה, למחנות ההשמדה. וכך אני אמרתי שיש נס מן השמיים, והנס הזה, אני מכיר אותו עד עכשיו, אני חושב שיש אלוהים בשמיים. גורל יהודי יוון לא היה שונה מכלל גורלה של היהדות האירופית באחת התקופות האפלות ביותר של ההיסטוריה האנושית. אייכמן, וזה היה אסור בלוק שפר, אסור לצאת מהבלוק. עוצר. בלוק שפר. היה הכל מוזר בשבילנו, והיה קשה. לא רק קשה עם הגרמנים, היה קשה אפילו מהיהודים שלא הכירו בנו שאנחנו לא דוברי יידיש ואנחנו לא יהודים. אני זוכר בליל שבת אחד שאנחנו שרנו קידוש. וזה היה בגרמניה. ואני, זה היה על יד ברסלאו, במקום מאוד מוזר, במרצבכטל, אפילו לא מזכירים. זה היה מקום קטן, אבל מקום מקולל. אנחנו שרנו בליל שבת את הקידוש, וכשסיימתי, אז אומר לו אחד מהפולנים, אומר לו לחבר שלו, זה סיאנקה, זה ריכטי קיי. זאת אומרת, שהוא באמת הוא יהודי. היה מוזר כל העסק הזה, היינו זרים בתוך זרים, וזה באמת היה קשה. Alvorez ioram por nuvias y montañas por aire ansi ioran los mis ojos por ti querida madre ansi Torno y vivo que
בצפון תל אביב, קרוב לרחוב אבן גבירול, יכולנו שוב לשמוע את שפת הלדינו. הפעם בתפילה. Damos otros corazón por tornar en Teshua y no nos tornes en vacío delante de ti. Nuestro Señor que lo sea. אז התפילה הזאת ששמעתם היום זה מרנה דבישמיה, זה מורנו, ריבון העולם שבשמיים, זו תפילה מאוד מרגשת, כמו שאומרים אותה בארמית בספר, גם היא לא הייתה מובנת אפילו יודעי עברית, ככה שאומרים אותה בספניולית, כדי שתהיה מובנת לכל הקהל, והיא מעוררת מאוד, וזה בסוף הסליחות, מעוררת את הלבבות, שסבלנו הרבה, שאנחנו כמו בנים בשביה, ואפילו אב על בן שהוא לפעמים מכה אותו בעונש, אחר כך מרחם עליו, ואנחנו פונים לקדוש ברוך הוא, שירחם עלינו ויסלח לנו על כל אבונותינו. זו מאוד, תפילה מאוד מרגשת, וחזנים היו משתפחים ובוכים בתפילה הזאת בזמנו. אנחנו בשנים האחרונות כבר לא אומרים אותה בדרך כלל, בספניולית, מפני שהציבור חלק הוא לא מיוצא סלוניקי, ולא יודע ספניולית, הצעירים גם כן לא כל כך מבינים, וככה בתפילה אנחנו רוצים שבכל זאת יהיה שיתוף של כל הקהל. ללוז דה ישראל, אור מישראל, עיתון בשפה היהודית-ספרדית היוצא בתל אביב. השפה היהודית-ספרדית הייתה בעיקרה שפת דיבור שעברה מאב לבן. כשהתבטאו בה בכתב, השתמשו באותיות רש"י. בעקבות מהפכת הטורקים הצעירים בשנת 1908, הנהיג את הטורק את הכתיב הלטיני בשפה הטורקית. היהודים אימצו נוהג זה, ומאז נכתבת היהודית-ספרדית באותיות לטיניות. מעט ספרים נכתבו בשפה היהודית-ספרדית. ספרי הקודש שעמדו במרכז היצירה התרבותית נכתבו עברית, ואילו בעת החדשה חוברו ספרי המשכילים בצרפתית. הספר החשוב ביותר שיצא לאור ביהודית-ספרדית הוא האנציקלופדיה מעם לועז שפורסמה במאה ה-16 באיסטנבול. רונלד ריגן אלקנסו אונה גרנדה ויקטוריה אין לס אלקציונס על הפרזידנציה דה אסטדוס אונידוס. כל ישראל, לבוס דה ישראל, אמיתיינדו דה ירושלים אין ג'ודאו אספניול. בואנס נוצ'ס אטודוס מוסטרוס אויינטס. לאורה אס 7:45, אוירש אגורה לס אינפורמציונס דל דיה. על מיקרופונו קמליה שחר. בארץ, עם דחיקת השפה היהודית-ספרדית על ידי העברית, החל תהליך של איסוף ומיון כל החומר שהצטבר במשך הדורות, במסורות שבעל פה, ועיצובם של כללים דקדוקיים. המסורת החשובה ביותר שבעל פה התגבשה דווקא בשירה. הרומנסות ושירי העם שימשו ביטוי ישיר לחיי היום-יום, לכאב ולשמחה שבהם. בעצם אלה שירים שעוברים במסורת אוראלית, מדור לדור, האימהות שרות והבנות או הבנים שומעים את זה, וככל שהולך ומתמעט מספר המשפחות שבתוכם שרים את הפולקלור הזה, את השירים האלה, אז כמובן השירים האלה הולכים לאיבוד, ועובדה היא שכיום יש מעט אנשים שזוכרים את השירים האלה כולם, או אפילו את כל השירים מהתחלה ועד הסוף. לרוב זוכרים רק בית אחד או שני בתים מכל שיר ושיר. En este mundo tuve un deseo, Manolo alcancé. De tanto hacer la paciencia, yo ya me cansé. מרגלית, בבקשה תתרגמי. בעולם זה הייתה לי משאלה, אך לא הסקתיה. מרוב המתנה בסבלנות, עייפתי כבר. עכשיו נשמע את השיר בביצוע רני לירן. זה מכוון? בואו
באוניברסיטאות שבארץ מלמדים היום את היהודית ספרדית במטרה להכשיר חוקרים ולהעניק להם את הכלים הדרושים למחקר התרבות שנוצרה בלשון זו. השיר הזה, כמו שאנחנו זוכרים אותו, הוא למעשה בלדה או טרגדיה במילים ספורות. כיוון שהשיר נגמר בזה שהוא בא לבקר את הנערה שהוא אוהב ושהוריה לא מסכימים לקשר ביניהם, והוא מוצא שהיא שלחה יד בנפשה ודמה זורם במדרגות. בהווי הקהילה היהודית ספרדית יש מקום מיוחד למספר הסיפורים. רבקה כהן אריאל היא ילידת ירושלים, מוצא משפחתה ממונסטיר שביוגוסלביה. רבקה מספרת מילדותה ואוהבת בעיקר סיפורים הומוריסטיים. לדוגמה, סיפורים על ג'וחה, שהוא גיבור עממי ידוע. ג'וחה, אונה דאס, תניה אונה זניקו. שיהיו גורה לו בן דו, הגענו פרס. לזניקו נו קמינה סנחי. קמידה פרס, לו תומה, אבל כדי זכי מלודת רס. הבאנו אונו דשו, יאללה, יולו מרקונו לבת זרחי. ותמר ברטו. לדיו לספרס, לתומו לזניקו, לזניקו קמינו כמו דוז מטרוס, טרז מטרוס, נוקרי קמינה. ברי אמן, ברי זימן, ילד יודקי, ילד יודאי, לזניקו נוקרי קמינה. מרודקי, מרודאי, לדי זיחי, אי קמינו לזניקו בשקורר, קוריו ג'וחה לדי שונו, יותר לבינדי סנחי, דקי לא אטרס, נו דישו, ינו דישי, יודי שמנחה, אי לזנו קמינו. ג'וחה הוא דמות שמקבילה להרשל אמוסטרופולי אצל סיפורים אצל יהודים אשכנזיים, מותקי חבד וכו'. ג'וחה יש בו כפל פנים. הוא זה שמסדרים אותו, אבל הוא לפעמים גם מסודר. הוא מסדר יותר הרבה. במסגרת עבודת המחקר שלי, איסוף וניתוח של סיפורים ספרדיים יהודיים, שמעתי מפי רבקה סיפורים על מקדה. מקדה. ובעצם רק ממנה שמעתי על מקדה. מקדה זאת עיר של טיפשים, מקבילה לחלם. כל האנשים שם טיפשים ועושים דברים שטותיים. אולי נשמע משהו על מקדה. כולם, מקדה לומיזמו, דלה זוזינה זמיה. זה ישמעו בזה. ישמעו, אין דבר, אין מקדה. אז תספרי על הקלה שהייתה גבוהה מדי. כן, אתם רצים. טוב. נבוא ביום השבע ברכות, הקלה רוצה לעבור מהדלת עם כל הנשים אצל החתן, היא לא יוצאת. כולם צועקים, הקלה לא יוצאת. למה? הקלה יותר גבוהה מהדלת. מי יוציא אותה? עוד פעם עבר אחת, ככה קצת יש לו מוח, עלה, רואה, צעקות, צעקות, מה קרה? מה יש לכם פה? הקלה לא יוצאת מהדלת. למה? היא יותר גבוהה מהדלת. אוי ובוי, באמת, תנו לי כמה כסף, אני אוציא אותה. נתנו לו קצת כסף ביד, הוא נתן לו מכה בראש, אמר לה, תתקופתי, אוציא אותה מהר. אמר, אתם לא יכולים לעשות את זה? איזה אנשי חלם, בובוס, מקדה. והקלה הלכה עם החתן. מאיפה האיש החכם? האיש החכם בירושלים. נו, בטח. יש עיר של טיפשים, יש עיר של חכמים. תודה. אין יותר חכמים מירושלים. בסוף המסע שלנו הגענו ליהוד, עיירה השוכנת בין תל אביב ללוד. כאן ביהוד מדברים רוב התושבים יהודית ספרדית. האם זו השמורה האחרונה של הספניולית? האם ימשיכו הילדים להתבטא בשפה זו? האם נשואי התערובת יביאו קץ לשימוש ביהודית ספרדית בחיי היומיום? מעניין כי ונגה כאו אז Las dos que venga. Y vas a fondo. Cuánto pan? 80 dólares todo. Daqui derecho. Arriba de la Zoreja. No, no, muy derecho. No. Un poco, se ven las Zorejas. Bueno. 70 80 מהתושבים פה הם טורקים. מדברים ספרדית. שמעתי שאפילו אשכנזים מדברים. גם הספרדים, אשכנזים וגם התימנים מדברים פה. פה כולם יודעים כבר ספניולית. גם התימנים? כולם. זה עיר של ספניולית. את מטורקיה? לא, מבולגריה. ואיך זה שאת גרה ביהוד? מזמן, יש 30 שנים. ביהוד? כן, באותו בית, באותו מקום. ויש הרבה בולגרים ביהוד? היה. כולם הלכו ביפו, אחר כך
אנחנו בבת ים. אספניולית וטורקית. טורקיה. איפה? איסטנבול. אתם ילידי יהוד? לא, אני לא. איפה נולד? טורקיה. בטורקיה? איפה בטורקיה? איזמיר. איזמיר. אז את מדברת אספניולית? אנחנו מדברים אספניולית, מתי זה צריך לדבר אספניולית? מתי צריך, אנחנו מדברים עברית גם כן. עברית זה עברית קלה. עברית קלה. לפי המזג העברית. תימניה. ממוצא תימני. את מדברת אספניולית? כן, גם עם הילדים, גם עם הבעל, גם עם לקוחות של החנות. איך זה התאחר? למדתי פה. אספניולית? כן. וגם הבעל מדבר אספניולית? גם הבעל. אז בלי אספניולית לא היית מסתדרת פה ביהוד? אנשים הרבה לא הבינו כשהגעתי ליהוד עברית טוב, ואז הייתי חייבת ללמוד אספניולית. כן. תדברי כמה מילים לאספניולית. קולו קרסקי אבלה. דמנדה. קולקר קוסה. קולקר קוסה. טנגו אקי בוטיקה, דה מוביליה. דה מוביליה. מוביליה. סדן דה מונצ'ו. עשינה. אנחנו חיים איתם, אז למדנו את השפה. זה יותר קל לחיות עם זה. יש לך מספדה. כן, נכון. והלקוחות שלך? רובם, רוב רובם טורקיות. מטורקיה. ואתה מדבר אספניולית? קצת. אני מבין יותר טוב. תגיד אספניולית? כן. תגיד משהו אספניולית? קרו, אולי קפה? אז אם אתה רוצה, כוס קפה. הוזמנו לביתם של אסתר ודני רעני. דני הגיע ליהוד ב-1948 במרבד הקסמים. זו אסתר. אני יש לי פועלים אחרים. משה בדיאטה. איך הייתה אתמול החתונה התימנים עם הטורקים? דני בעלה, האח משה רעני. כן, אבל היה קצת לחץ. מה היה? לחץ. לידו הבן הצעיר יגאל. הטורקים לקחו את כל השמח. פתאום התימנים התעצבנו. הם רצו חלק. הם רצו חלק שזה. בדיוק, כי כל הזמן ש... הבחור יואב. היו צריכים להביא איזה תזמורת רוק, והם מספקים את כולם. לא תימנים ולא טורקים. וסימה. ביהוד שהגענו היו הרבה טורקים, כבר באו לפנינו לכאן. התחלתי להיות עם בן הטורקים, לאט לאט הכרתי את אשתי. הייתה ציונת בגיל... 12 ומשהו. אסתר. אסתר. נו, המשכנו, כי הייתי בין הטורקים וזה, אבל אמא לא ידעה אף מילה עברית, רק ספניונית. הייתי צריך לקחת את עצמי בידיים ולהתחיל לדבר ספניונית. כי הייתי מכין כמה מילים בשביל לגשת אליה, בשביל לדבר עם אמא שלה, מה להגיד לה? כי היינו כמו אלה, לאט לאט התחלתי לדבר ספניונית. והתחלתי לדבר גם עם חמתי, ספניונית, ספניונית ועם אשתי. יצאנו כמה שנים, התחתנו. טוב, היו מקרים, בסדר, יודעים שאני תימני, נוסע באוטובוס, ישבות כמה טורקיות, והם עוברים, נוסעים. הם רואים איזה וילה של איזה תימני בכביש. פתאום אחת אומרת לשנייה בספניות, הדיודיו, מי ראה אסטוס תימניס? מי ראו נה וילה כי הזיירו? כמו סטנזיינטו אסטס וילס, בא? באה השנייה אומרת, הדיו, סטנקומיינדו פני סבויה, סטנזיינטו פרס. אני שותק ומתאפק, לא לענות להם. מה הפירוש? הפירוש זה, היא אומרת, היא שואלת, איך הם עושים הרבה כסף, ואיך הם הגיעו לעשות כזה? על תימנים. באה טורקיה השנייה, רוצה להיות חכם, היא אומרת, בטח, הם אוכלים לחם ובצל וסחוג, ועושים כסף, וככה הם עושים כסף. אני מתאפק, לא עונה להם. אבל הן ממשיכות לקטר על התימנים. לא יכלתי להתאפק. עניתי להם בספניות, אני אומר, אדיונוס כמו בוזוטרוס. לא כמוכם. תו מרידו סטה סנטנדו אלה כוונה, סטה ג'וגנדו, קרטה סטה פידיינדו תודס לספרס. אז אני אומר לך, לא כמו בעלי חשב בית קפה, משחק קלפים, שותה ערק וגומר והולך לו כל הכסף. באה אישה, טו, אנטי קיימוס, אנטי סבין ספניון. מה קרה לי? איך הוא יודע ספניונית? מי זה? זה לא אסתים, אני כמו סטה פלנדו. אבא שרון לקווי סרנסינה, הורידו את הראש ככה, ולא ימשיכו לדבר עד שהגענו, ירדו מהאוטובוס, כל אחד ברחה בדרך אחרת, כאילו לא קרה וזה לא נראה. אני מבין שאחיך גם התחתן עם טורקיה, לא? אחי כן, אחי היה צעיר ממני, כנראה שהוא נדבק ממני, הוא בא לשאול אותי איך הטורקיות, שאמרתי לו, הוא רואה את גיסתו, יש את חייל, שהיה טובה, וזה, אז כנראה הוא חשב שזה המציאה הגדולה לקחת עוד טורקיה. אז הוא לקח את גיסתי, התחתן איתה.
וברוך השם. באתי לשאול אותך איך הטורקיות. אז הוא בא לשאול בעצתי. אז כנראה זה מצא חן בעיניו לראות. לא, האמת היא שהטורקים באמת נחמדים. באמת. זה לא... אתה לוקח דוגמה מגיסתך או ממישהו אחר? לא, אני ראיתי באמת של נחמדים. מתי זה מציע גדולה? באמת זה היה מציע? לא, האמת היא שאני לא רציתי תימניה. כל הזמן בתת ההכרה שלי, מאז שהייתי קטן אמרתי, עם תימניה אני לא מתחתן. לא יודע, לא מתחתן. תמיד כל הזמן הייתי אומרת, אם פעם באמת אני אתחתן, אני מעדיפה תמיד תימני. משום מה, אני לא יודעת למה. כל הזמן רציתי תימני. אז יצא. ובסוף יצא, תימני. כמו במפעל הפעם. כן. האמת היא שכל הזמן... מה? אני רוצה שוודית, אז אולי גם לי זה יצא. אולי יצא לך גם איזה מפעל הפעם, סכן. אתה אוהב פרויד ואתה רוצה שוודית. נכון. זה יותר ג'ינג'ית עכשיו, בשביל העלייה. האם נשואי האחים רעני, שהם תימנים, לנשותיהם הטורקיות, והשימוש החי שעושים דני, משה, בניהם, בשפה היהודית-ספרדית כאן ביהוד, מהווים ערובה לכך ששפה זו תמשיך להתקיים גם הלאה? והאם בכלל יש עתיד בארץ לשפה שהייתה במשך דורות, אחת משלוש השפות היהודיות הגדולות, העברית, היידיש והיהודית-ספרדית? corazón quemando él me dejó llorando no me deja vivir él me dejó llorando no me deja vivir llora querida llora estamos de mala hora Tenemos gente cruela, no nos dejan gozar. Tenemos gente cruela, no nos dejan gozar. El pájaro volaba, en mi ventana posaba. Mis ojos no quedaban de mirarlo a él.